נדבר שנייה על הציפייה מעצמנו. ציפייה מעצמנו לביצועים, ציפייה מעצמנו למראה מסוים, ציפייה מעצמנו למצב רוח מסוים, ושיש תופעה מסוימת שמתאמנים מצפים מעצמם להיות כל הזמן כמו מחשב, כאילו 100% כל הזמן, או לפחות 90% כל הזמן, שזה בתכלס ממש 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 לא הגיוני. כמו שאנחנו לא יכולים לצפות מהאור שלנו להיות כמו שהוא בקיץ, כי אנחנו משתספים הרבה גם בחורף כשאין שמש, כי אנחנו לא יכולים לצפות את זה, אנחנו מבינים את זה מאיזושהי סיבה, כן? אבל מצד שני, כשזה נוגע לאיך אני נראה בלי חולצה, כשזה נוגע לאיך אני מתפקד מבחינת ביצועים באימונים כל יום, אנשים כאילו מצפים שזה תמיד יהיה אותו הדבר, ובתכלס זה לא, פשוט לא הגיוני, וזה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות כי אנחנו פשוט לא דברים כאלה, אנחנו סוג של אורגניזם שהוא פשוט לא כזה. סבבה, אנחנו יכולים להיות יום אחד נוזליים יותר, יום אחד פחות נוזליים, אנחנו יכולים לראות טיפה יותר שמנמנים תקופה מסוימת, תקופה מסוימת פחות שמנמנים, אחוז שומן יורד, אחוז שומן עולה, הביצועים יום אחד טובים, יום אחד פחות טובים, הכל כמובן תלוי אחד בשני, והכל גם אם יש תוכנית, אז תלוי בתוכנית, וכמה חזק עבדנו אתמול, וכמה חזק אנחנו עובדים היום, אבל אנחנו לא יכולים לצפות שכל יום יהיה 100%, זה בלתי אפשרי. ומי שמצפה מעצמו שכל יום הוא יהיה ב-100% או כל שבוע ב-100%, זה לא משנה איך נסתכל על זה, בעצם קובר לעצמו בור של תסכול ושל חרדות ושל בסה. אין, זה לא בלתי אפשרי לנהל חיים רגילים עם סוג של חיים רגילים, אפילו לא יודע איך להגדיר את זה, פשוט חיים רגילים, ולשמר אחוז שומן מסוים כל הזמן זהה. זה לא יעבוד. לא אם אנחנו רוצים ליהנות מהחיים האלה, לא אם יש לנו אירועים, משפחה, לא אם יש לנו חברים, לא אם יש לנו תקופות קשות יותר עם סטרס, עם ניסיון להתקדם בעבודה אולי, קריירה, אם זה ביחסים אישיים, אם זה ריבים, כעסים, אם זה לחץ פשוט באותה תקופה של עבודה, של להספיק הרבה דברים. אי אפשר לצפות מעצמנו לראות אותו דבר יום אחרי יום אחרי יום. אנחנו כל הזמן נשתנה, וזה בסדר, אין מה לעשות, זה סבבה לגמרי. פשוט לקבל את זה, ואולי לשים לב לזה, ולהבין למה זה קורה, ואולי לנסות לתקן ביחס למה שקורה באותו רגע, אבל לצפות שכל הזמן יהיה באחוז שומן מסוים, ולהתפעס כשאנחנו לא, זה בעצם לקבור בור מאוד עמוק של תסכול לכל החיים. אבל אם לדוגמה סתם, אני נכנס עכשיו לתקופה שהיא מאוד לחוצה, בלי לשים לב, אני אוכל טיפה יותר, כי אני לחוץ ואני מנשנש תוך כדי, אני שם לב שאני טיפה עולה במשקל, אני חושב על זה שנייה, היי, עליתי במשקל, במקום להיכנס לבאסה של פאק, עליתי במשקל, למה אני עולה במשקל, למה אני כזה שמן, אני פשוט חושב על זה, אוקיי, יש לי תקופה די עמוסה, יכול להיות שאני מנשנש טיפה יותר מדי, אולי אני אשים לעצמי נשנשים יותר בריאים, לא יודע, משהו כזה, סבבה, אז או פשוט להסכים, זה אוקיי, סבבה, יש לי פשוט תקופה כזאת, אני אעבור את זה קודם, כי זה יותר חשוב לי לעבור את זה קודם, ואז אני אדאג לחזור לאחוז שומן שהייתי בו לפני זה. אבל כל הזמן יהיו דברים כאלה, וזה ממש לגיטימי, פשוט לקבל את זה באיזושהי הבנה מסוימת, לשים לב לזה, אבל כאילו, הכל טוב, מבחינת ביצועים באימונים, שוב, אי אפשר לצפות מעצמנו להיות ב-100% כל הזמן, במיוחד, אפילו אם אנחנו לא עושים תוכנית מסודרת, שבדרך כלל בתוכנית מסודרת, בכוונה, by design, יש כנראה מטרה מסוימת של שאתם לא תצליחו לבטא יכולות ב-100%, וזה חלק מעניין של לעשות איזושהי תוכנית מסודרת, נעזוב את זה שנייה ונגיד ואתם לא עושים תוכנית מסודרת, אלא פשוט מתאמנים לפי חשק, או לפי האימון היומי שמישהו אחר רושם, או המועדון, גם אז יהיו אימונים שישפיעו מאוד על ההתאוששות ואתם לא תספיקו להתאושש מהם לאימון הבא והביצועים שלכם באימון הבא יהיו טיפה גרועים יותר, וזה פשוט כמו שזה יכול להיות בין אימון לאימון, זאת אומרת אם אתמול עשיתי מרף סביר להניח שהיום אני טיפה מפורק, בצורה מסוימת זה גם קורה משבוע לשבוע ומחודש לחודש. אם היה לי חודש ממש ממש מגניב וטוב והכל זרם ועשיתי מלא פיארים, מאוד הגיוני שחודש או אפילו חודשיים אחרי זה יהיו לי ביצועים לא משהו, לא רק כל הזמן. במיוחד ככל שאנחנו נהיים מתאמנים יותר זמן ומתחזקים יותר ונהיים יותר טובים במה שאנחנו עושים, התקופות הטובות לעומת התקופות של הרבה יותר ארוכות וגדולות. זאת אומרת, יש תקופה של איזה כמה שבועות שאולי אני מפציץ,
ואז חצי שנה אני יכול להיות כל הזמן. וזה בסדר, כאילו, ככה זה, פשוט, פשוט לא, לא לקחת את זה קשה מדי, ולהבין שאוקיי, הכל טוב, הכל בסדר. שום ביצועים לא בורחים מבן אדם. אם אתם, אני פשוט שומע את זה הרבה, שאני לא אאבד את זה, שזה לא ייעלם לי, שאני לא, לא יודע, אני נהיה חלש יותר. הדברים הזויים האלה, וזה אנשים ש, שאתם יודעים, מתאמנים 5-6 פעמים בשבוע, כאילו, פאק. אם אתם מתאמנים על בסיס קבוע, יותר מ3 פעמים בשבוע, ויש לכם תקופה שאתם לא רואים שיפור בה, הכל בסדר. סביר להניח שאתם לא מאבדים כלום, אתם אולי לא משתפרים, וכדאי לשים לזה לב, למה, מה קורה, אולי לנסות לראות מה קורה שם, אבל אתם לא מאבדים שום דבר, אף אחד לא מאבד דברים בכל כך קלות. אנחנו יכולים לא להצליח לבצע עצימות מסוימת, או לא להצליח לבטא את המאחוז שלנו בגלל העייפות מצטברת, והעייפות מצטברת זה לא בכך משהו שהוא מורגש בצורה של כאבים או בצורה של דומס או בצורה של אני מפורק עכשיו או בצורה של אלה אנרגיות. עייפות מצטברת יכולה לבוא ואתם לא מרגישים את זה אולי ביום יום, זה לא משהו שאפשר בהכרח להרגיש בצורה בוטה כל כך, סבבה? ויכול שאתם תחת עומס, ויכול שבגלל שאתם לא יוצאים מהעומס הזה הרבה מאוד זמן, אז אתם לא מצליחים גם לבטא מעצמכם את 100%. יש, יכול להיות הרבה סיבות, אבל מה שאני בתכלס בא להגיד פה זה אולי זה רעיון טוב של במקום פשוט להתבאס ולהיכנס לעוד יותר חרדות ועוד יותר דיכאון, בגלל שאתם לא באותו מקום כל הזמן, לא ב100%, אולי רעיון טוב יותר קודם כל לקבל את זה ביותר הבנה ולחפש סיבות ולחשוב על איך אני יכול, למה זה קורה עכשיו ומה אני יכול לעשות כדי לשפר את זה וכן להצליח לנסות להביא את עצמי לאן שאני רוצה. כי חד משמעית, להיות 100% כל הזמן לא יקרה. אז אם אני, אם אתם מצליחים להגיע למצב שאתם מבינים עם עצמכם שאוקיי, אוקיי, אני לא הולך להביע 100% מהיכולת שלי כל הזמן, ואני לא הולך לראות מדהים, או כמו שאני רוצה, או כמו שאני אולי ספציפית עכשיו, או כמו שאני רואה את עצמי באידיאל כל הזמן. זה פשוט לא יקרה. אוקיי. בואו נרגע עם זה. עכשיו, כשאנחנו מגיעים לסיטואציות שבהם אנחנו באמת לא מתפקדים ב-100% ביטוי ולא נראים כמו שאנחנו רוצים לראות, אפשר לחשוב על למה להתייחס לזה ולנסות למצוא פתרון, אבל לא סתם, בסה, וזהו, ופשוט לאכול את הלב ולעשות אולי דברים דרסטיים מדי, כמו להתאמן הרבה יותר ממה שצריך, או לאכול הרבה פחות ממה שכדאי, שזה בתכלס, רק ירחיק אתכם, ובעצם לאט לאט אתם פשוט קוברים עוד יותר ועוד יותר בור יותר עמוק לחיים שלכם בערך. נסו שנייה לדמיין איך הייתם מתנהגים אם זה היה הילד שלכם, סבבה. נגיד והילד שלכם טיפה עולה במשקל, אתם נכנסים לפאניקה בגלל זה, אתם מתבאסים בגלל זה, אתם נכנסים לאיזושהי חרדה בגלל זה, אתם עושים מהלכים דרסטיים בגלל זה. אם הילד שלכם טיפה עולה במשקל, אתם מעיפים את כל האוכל מהבית, אתם מעיפים את כל הממתקים מהבית, אתם לא נותנים לו לאכול, מה אתם עושים? סביר להניח שרוב האנשים, כרגע באופן מאוד הגיוני, יבינו, אוקיי, קודם כל לא נורא, הילד טיפה עולה במשקל. בואו שנייה נשים לב למה. מה הילד אוכל ב, לא יודע, בגן, בבית ספר? מה, אולי, יכול להיות מצב שאנחנו מחזיקים יותר מדי שטויות בבית ויש לו גישה קלה אליהם. בטוח יש משהו פתאום כזה שאפשר למצוא ולחשוב, אוקיי, סבבה, אולי אם אנחנו נפסיק לקנות כל כך הרבה עוגיות הביתה, יכול להיות שזה פשוט יעשה את זה בעצמו, והילד פשוט ירעב יותר לאוכל רגיל ולא יתחן את הפרצוף שלו עם עוגיות. איזה פתרון פשוט, לא דרסטי ולא קיצוני, בלי יותר מדי רגשות מעורבים תוך כדי, נכון? סבבה, אם הילד שלכם הוא באיזשהו חוג, והוא מגיע מהחוג, נגיד, וזה לא יודע, כדורגל, כן? זה הראשון שעולה לי בארץ. נגיד וזה חוג כדורגל, והילד חוזר, והוא מבואס, ולא הלך לו, והיה ממש גרוע באימון. אתם נכנסים ללחץ, לא יודע, עוד פעם, כאילו לוקחים את זה ממש קשה, אתם מתבאסים עם הילד, לא, אתם אומרים, הכל בסדר, כנראה שזה היום כזה, שואלים אותו אולי, איך ישנת, אכלת היום בבוקר, אכלת משהו בבית ספר, סביר להניח שתגלו איזה משהו, סביר להניח שהי, אולי פספס, אולי הוא לא אכל את הארוחה שהבאתם לו לבית ספר, אני יודע, או אולי שהוא יתרגש מהאימון הזה לילה לפני ולא ישן כל כך טוב. ויכול שגם לא תגיעו למשהו, אבל אתם תבינו שזה בסדר. יש ימים שפחות טוב ויש ימים שיותר טוב.
ועם ההבנה הזאת, עם ההבנה הזאת, של איך שהייתם מתנהגים, זה היה הילד שלכם, נסו גם להתנהג כלפיכם, כי אני רואה יותר מדי אנשים נכנסים ליותר מדי לחץ מהדברים האלה, ועושים מהלכים קיצוניים מדי, עם יותר מדי רגש, כאילו אין בעיה עם קצת רגש, כן, זה בסה כשהאימון לא הולך טוב, כן, זה בסה אם אני טיפה משמין, אין ספק, אבל לערב יותר מדי רגש בדברים האלה, שהם דברים שפשוט הולכים לקרות, בין אם אתם רוצים או לא, זה פשוט גורם לדברים האלה להיות עוד יותר גרועים, ולהשפיע עליכם עוד יותר, וליצור סיטואציה של בור עוד יותר עמוק.